הטור כאן, ריש מבב, למעשה מביא את הציטוט של דברי הרמב״ם. אני בחרתי את הטור, כי בדרך כלל הטור מוסיף הרבה פעמים את התוספת משלו. כאן הוא לא מוסיף תוספת משלו, הוא רק כותב את דברי הרמב״ם. אבל אז לכן אנחנו נקרא בצורה הזאת, אין מלמדים דברי תורה אלא לתלמיד הגון במענאה במעשה. פה אנחנו צריכים הרבה להעריך ולדבר, זה לא פשוט בכלל. כאן כתוב, יש בגמרא בחולין, כתוב ככה, כל המלמד תורה למי שלא הגון זה כמו זורק אבן למרקוליס. יש אליל שהעבודה שלו על ידי זריקת אבנים. עד היום במכה עוד נשאר שריד לאותה אלילות, אם אתם יודעים. במכה זורקים אבנים. זה היה פעם מרקוליס. זה היה אלילות. אלילות הייתה לזרוק אבנים עליו. אדם יזרוק אבנים למרקוליס, הוא יגיד, אני הולך לשבור אותו. מרקוס? מרקוליס. מרקוליס? כן. שם יווני כזה? אינני יודע, לפי שאני מבין זה שינוי מר, זה החלפה, זאת אומרת זה שיבוש של השם האמיתי שלו. השם האמיתי שלו זה שם אחר בעצבני האלילים, אבל אנחנו נתנו לו שם מרקוליס במקום קילוס, במקום שבח, הפוך משבח. מרקוליס, הפוך משבח. כמו שאנחנו קוראים לאבן גיליון, לספר של הנוצרים אנחנו קוראים אבן גיליון, גיליון של רשע. אבן גיליון, אנחנו כותבים את זה. אנחנו השתדלנו לתת שמות גנאי לקולחנים זרים, לקולחני אליליות. המרקוליס זה העבודה שלו לזרוק עליו אבנים. אדם שיזרוק עליו אבנים יגיד, אני רוצה לשבור אותו. אנחנו אומרים, אתה טועה, אתה חושב, כוונתך טובה לשבור אותו, אבל למעשה אתה עובד עבודה זרה. לכן אני גמרא אומרת ככה, אדם שלמד, תלמיד שלא הגון, כוונתו טובה לכאורה, רוצה ללמד אותו. אז אומרת הגמרא, לא, זה כאילו, כאילו אתה זורק אבן למרקוליס. זה גם שם יש כוונה טובה, אבל זה לא נכון. אבל מצד שני זה בעיה. למה? כתוב מפורש שהיה מחלוקת בין בית שמאי ובית הלל. הייתה מחלוקת בין בית שמאי ובית הלל, אם מלמדים תלמיד לכל אחד צריך ללמד. גם רבן גמליאל, בגמרא בברכות רבן גמליאל אומר, שכל תלמיד שאין תוכו כברו להיכנס לבית המדרש. כשסילקו את רבן גמליאל מנשיאות נתנו להיכנס לכולם. קודם היה שומר על בית המדרש ולא נתן להיכנס למי שאין תוכו כברו. הרבי מקוצק אמר כאן דבר יפה, משהו חריף. הוא שאל מי יכול היה לדעת מתוכו כברו. אם הוא בעל רוח הקודש, לא שמים אותו כששומר בית הכניסה, של הכניסה. הוא אמר דבר מעניין, זה רק מוסר השכל, אבל לא מסביר מבחינה טכנית. הוא אומר, השומר היה בגברתן שסגר את הכניסה לאחד לכולם. מי שהיה תוכו כברו פרץ פנימה. זאת אומרת, זה לא הפריע לו מה שלא נתנו לו להיכנס, הוא השתדל בכל כוחו להיכנס. זוהי הייתה הוכחה שתוכו גברו, שלמרות שהם נתנו לו הפרעות ומנעו אותו להיכנס, ובכל זאת השתדל להיכנס, זה ראיה שתוכו גברו. זה רעיון יפה של הרבי מקוצק, אבל זה לא מסביר לי את העניין הטכני של הדברים, אני לא יודע להבין את ה... כברו, מה? תוכו כברו? תוכו כברו, בפנים כמו בחוץ, כשהוא מתנהל. תוכו כברו. בפנים כבחוץ. אז מה היה? היה שומר בית הכנסת, בזמן רבן גמליאל לא נתנו להיכנס לכל אחד. בזמן שסילקו את רבן גמליאל, כולם נכנסו. הוא שאל מי זה שומר שיכול היה לעצור את מי שלא תוכו כברו, אז הוא אומר שהוא היה כבר טען שלא נתן לאף אחד להיכנס. מי שבכל זאת השתדל להיכנס, וזה הוא נתן להיכנס. זה הכריח, כי אדם שלא תוכו כברו, רואה שיש לו קשיים, אז הוא מרים ידיים ואומר, אני פטור. אבל מי שרוצה באמת, אז הקשיים לא מפריעים לו. זו האמירה של הרבי מקוצק, זו אמירה מוסרית, אבל אנחנו פה צריכים להבין את הנושא הזה. פה כתוב, אין מלמדים דברי תורה לתלמיד הגון היום במעשיו ולטעם. אבל היה הולך בדרך לא טובה, מחזירים אותו למוטב, מנהיגים אותו בדרך ישרה, בודקים אותו, ואחר כך מכניסים אותו לבית המדרש ומלמדים אותו. זו שיטת רבן גמליאל. וזו שיטת בית שמאי גם כן. אנחנו, איך היום, בישיבה של בעלי תשובה? בישיבה של בעלי תשובה אנחנו מקבלים כל אחד. לכאורה
התורה לפי הרמב״ם, קודם צריך לעשות ביקורת. אנחנו היום לא נגיד ככה. למה אנחנו לא עושים כמו הרמב״ם? זו שאלה קשה שמטרידה אותי, איך אנחנו עובדים. אומר כאן הבח, תם, מה זה תם? אני תם כן אותי, מה זה? אנחנו לא יודעים מה הוא. לא מעשים טובים, לא מעשים רעים, אז מקבלים אותו. עצמך זה אני חושב שנגיד בישיבות של בעלי תשובה. כל מי שרוצה להיכנס, ללמוד, אנחנו לא מכירים אותו, אנחנו מקבלים אותו, אנחנו מניחים שאם הוא בא ללמוד, כוונתו טובה. כי אם אנחנו ניקח את הדיוק של הרמב״ם, זה קצת קשה. אני רוצה להקריא את הבית יוסף את השאלה שדיברנו ככה. הם מלמדים אלא, אומר, איך הוא אומר, הוא מביא את הגמרא כאן. אמרו חכמים, כל השונה תלמיד שנוהגון כאילו זורק אבן למרקוליס, שנאמר כצרור אבן במרגמה, כן נותן לכסיל כבוד, ואין כבוד אל התורה, שנאמר כבוד חכמים אחד. לכן הוא אומר, אין אלא תמיד הגון מעשיו, או למישהו טעם, מה זה טעם, שאנחנו לא יודעים. ברור לנו אם טוב או לא, וזה מה שאנחנו אומרים, שסילקו את השומר מבית הרמב״ם לומד כנראה, שמה שסילקו את השומר, זה הכוונה נתנו להיכנס לכל אדם שאנחנו לא מכירים, אבל אם אנחנו הכרנו אותו, שהוא לא הגון, אז לא מלמדים אותו. הרמב״ם מיישב, שזה לא יהיה סתירה בין הגמרא בחולין לבין מה שאנחנו אומרים במסכת אבות רבי נתן שבית הלל אומרים שהרבה אנשים התקרבו לתורה כמו שהלל עצמו עשה, אם אתם זוכרים את הסיפור עם השלושה גויים שבאו להתגייר, כל אחד היה לו דברים שעיכבו אותו, ששמאי לא רצה לקבל אותם, רק הלל קיבל אותם. הוא ידע שאם לומדים תורה ומקרבים אותם אפשר לקרב אותו, הוא קיבל אותם כגרים. אותו דבר גם כן אומר אבות רבי נתן, שהרבה אנשים על ידי שקירו אותם לתורה חזרו בתשובה. יש לי גם כן סיפור בגמרא במסכת עבודה זרה, במסכת בבא מציע פרק שביעי, שם מסופר על אדם שהיה בן של אחד התנאים והידרדר לחטא. רבי אמר לימד אותו תורה, הרזיר אותו לאט לאט למותיו. שם רואים נכורה שעדיין לפני שחזר למותיו כבר לימד אותו תורה. לכן אני כאן, הגמרא הזאת לא ברורה מספיק לי. הרמב״ם עשה סדר כזה ואמר, או שאפשר להגיד ככה, אם אני יודע בוודאות שאני אצליח לשכנע אותו, זה כמו הלל לעשה עם הגרים. אני רוצה להוסיף כאן על הדברים פה, כדי שלא יהיה סתירה. יש סתירה לכאורה מזה שכתוב שהרבה התקרבו לתורה על ידי שזו אותם למותר, על ידי תורה. כתוב גם כן, הלוואי אותי עזרו בתורתי שמרו כי המאור שבתורה מחזירה למותר. משמע שאפשר ללמד גם אדם שהוא לא הגון, כדי שעל ידי זה נחזיר אותו בתשובה. אנחנו יודעים מהניסיון, יש אחד מהדברים המעניינים של אור שמח, זה התמונות. ישיבת אור שמח יש לה סדרה של תמונות. היה לה. סדרה של? תמונות. מה? איך? איך היה נראה הבן אדם לפני שנכנס לישיבה, ואיך נראה אחרי שלמד כמה זמן לישיבה. התמונות מדהימות. אתה רואה? ממש אתה לא יכול להכיר, קשה להאמין שזה אותו בן אדם. אתה רואה כמה התורה זכחה אותו, עדנה אותו, ממש, מהפכה, אתה רואה את ה... אני זוכר את התפקודה של התמונות שראיתי, זה היה מאוד, מאוד מרשים. אתה רואה אותו לפני כן ורואה אותו אחר כך, אתה רואה איזה שני דברים. שהתורה ממש כמו שחזל אומרים, המאור שבתורה מזרה למותר. השאלה איך אנחנו מתייחסים להלכה הזאת. הרמב״ם אומר, הרמב״ם סידר כאן את הגמרא בברכות, ואת הגמרא בחולין, הוא יישב כך. שם מדברים כשאתה לא יודע. כל אחד תקבל אותו אם אתה לא מכיר אותו, אלא אם אתה יודע שהוא לא טוב, אל תקבל אותו, כמו הגמרא בחולין. אבל הגמרא בבא מציעא אומרת שהוא לקחו אותו, הוא עוד היה שתול בחטא ואמר לו, אני אעשה אותך רב, הסמיך אותו, השטן הסמיכה והכל. כנראה צריכים להוסיף אולי עוד הלכה. אם אני יודע שאני יכול לשכנע אותו לטובה, מותר. וזה אולי אחד היסודות של בעלי הישיבות של בעלי תשובה.
בדרך כלל, שמי שנכנס לישיבה של בעלי תשובה, לרוב, כמעט כולם, הצליחו להשתנות. כמעט כולם. מי שכבר למד איזה זמן בישיבה של בעלי תשובה, הרבנים של הישיבות האלה יודעים לשכנע ויודעים להסביר. כמעט כולם השתנו לטובה. אז אולי יש עוד בחינה שזה חסר רק כאן. מותר לך ללמד את מישהו לא טוב אם אתה חושב שאתה מצליח לשנות אותו. כמו שהילל עשה עם הגרים. אני ככה חושב להסביר את הגמרא במציאה. זה חסר כאן. הם מצדינים את הגמרא בברכות, שהגמרא בברכות אומרת, לא קיבלנו את דעתו של רבן גמליאל. רבן גמליאל אמר, מי שאין תוכו כבראש הוא לא ייכנס לבית המדרש. סילקנו את רבן גמליאל ושינינו את ההלכה. כי לא הסכמנו איתו. בית יוסף מביא את זה. רבן גמליאל שמכניס פה תלמיד חכם שאין תוכו כבראש, להיכנס לבית המדרש, והסיק נעתם שלא הסכימו על ידו. ברגע שסילקו אותו, הורידו את השומר הזה. טוב, זה מה שיש לי לומר כאן על התלמיד, כי זה נוגע לנו מאוד. אנחנו הישיבה של בעלי תשובה, אנחנו בדרך כלל מקבלים כל אחד. אפשר להגיד בגלל שאנחנו לא יודעים מה בא הבחור, מציע מה אני רוצה ללמוד, שואלים אותו שאלות כלליות, בדרך כלל לעמוד פחות או יותר מה הוא, ואחר כך מקבלים אותו. אבל אני רוצה לומר שאפילו אם אני יודע שהוא לא טוב, ויש לי כישרון להחזיר אותו למותר, כנראה יהיה מותר כן לקבל אותו, וזה אולי מה שבהלל, בית הלל אמרו, ששונים לכל אחד, כי הרבה התקרבו על ידי התורה. זה חסר פה, המקור השלישי, ואני מחבר לזה גם את מה שכתוב במציע, שהוא לקח את האדם שהיה שקוע בחטא לפני שהחזיר אותו למותר, והתחיל ללמד את התורה. הגמרא אומרת שם, זו זכות גדולה, להציל יקר מזולל, להציל אדם טוב מאדם שקודם היה מזוזל במדרגה נמוכה, להפוך אותו לאדם מכובד, לאדם יקר ששומע תורה מצוות, זה דבר גדול. טוב, עכשיו נמשיך הלאה, וזה עוד יותר חשוב. וכן הרב שאינו הולך בדרך טובה, אף הפי שחכם גדול הוא וכל העם צריכים לו, אין למדים ממנו עד שיעזור למיטב. שנאמר כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מפיו, כי מלאך השם סוכותו. אמרו חכמים, אם דומה הרב למלאך השם סוכותו, יבקשו תורה מפיו. אם לאו, אז יבקשו מפיו. מי זה הרב שאסור ללמוד ממנו? זה נושא מאוד חשוב. מה הכוונה? האפלה מסביר דבר מעניין, הוא בכלל למד פשט חדש בנושא הזה, מה זה רב דומה למלאך השם סוכות, תבקשו תורה מפיו. יש את כל, מי יכול להיות דומה למלאך, להגיד שהוא מלאך? הוא למד פירוש מעניין. מלאך כתוב עליו שהוא עומד ולא מתקדם. מלאך נברא בשלמות מיצירתו הראשונית ואין לו התפתחות, זה לא דומה לאדם, אדם נולד ילד. היופר אדם יולד וכל הזמן מתפתח והולך, אדם נקרא הולך, כל הזמן מתקדם. אומר, אם הרב מלמד על מנת שהוא יגדל על ידי התלמידים, זה מפריע, כי הוא אומר דברים גבוהים והתלמידים לא יורדים לעומק דעתו. אבל אם הרב מחליט, אני מלמד לא בשביל התועלת שלי נגמר, אני מלאך, לא מקבל את התועלת מהלימוד, אלא מוריד את עצמו לדרגתם של התלמידים, בלי לחשוב על עצמו, אז מבקשים ממנו, כך הוא לומד, שזה הכוונה המלאך. מלאך זה כמו שאדם דואג רק לאחרים ולא לעצמו, כי אין לו תועלת מהלימוד. אף עוד פי שאנחנו יודעים שמתלמידה יותר מכולם, אבל לא בגלל זה, בגלל אני יכול לציין את זה. יש כאלה שלא קיבלו משרות להיות ראשי כוללים או ראשי ישיבות, לקחו אותם לחיידרים, לילדים, יש בעיה איתם. הם נותנים שיעורים ברמה של ישיבה, הם רגילים לתת ישיבה, לא, זה לא טוב. אדם צריך לדעת, אתה, רב כזה הוא לא הרב המתאים. הרב המתאים זה כמו שאומר הפלאה, תחשוב על התלמיד ולא תחשוב על התועלת שלך. תוריד את הרמה לרמתם של התלמידים שלך. זה דבר אחד. דבר שני, אני מדייק את הלשון של הגמרא, אם הרב דומה, מה פירוש הרב דומה? אם יש לו אהדה בתלמידים, התלמידים, אתם יודעים, כשיש אהדה למישהו, אז מספרים עליו כל מיני אגדות.
מפארים אותו, משפרים אותו הרבה מעבר למה שזה באמת. זה הכוונה, אם התלמידים מעריכים אותו, מעריצים אותו, חושבים שהוא באמת כמו מלאך, לא יודע אם אתם מכירים אצל החסידים, מספרים על הרבי שלהם כל מיני ניסים ונפלאות. חלק נכון, חלק לא נכון. זה תלמידים שמעריצים מישהו. אז זאת אומרת, אם יהיה זוכה להרצה דומה, לא כתוב שהוא כמו מלאך, אלא דומה, כוונה בעיני התלמידים הם רואים בו שלמות, אז הם ילמדו ממנו, כן, אבל אם יש להם ביקורת עליו, אז הם לא ילמדו ממנו. אם יגידו שהרב יש תיקון, הרב עצמו צריך תיקון, לכן הוא אומר, אין למדים ממנו שיעזור לנו טעם שנאמר, כי שפתי כהן ישמרו דעת ותורה יבקשו מביאו מתי, כי מלאך השם צוקות, כשיש לו, לפחות בעיני התלמידים רואים בו שלמות מסוימת. מעריכים אותו כגובה מהם, אף על פי שהוא לא במדרגה שלמה, כל אחד ואחד יש לו הרבה מה לתקן, אין אדם שלם. אבל הם רואים בו שלמות, אז יכולים ללמוד ממנו. כי הרצה הזאת מביאה את האדם למעשה ללמוד. אם לא הרצה, אז קשה לקבל את מהאדם שמלמד. זהו מה שאומר. עכשיו, זה הרב וזה התלמיד. אומר הרמב"ם הלאה. כיצד מלמדים? זה מעניין מאוד מה שהיה מסודר פעם, חצי עיגול. היום זה לא ככה. כיתות זה מסודר, ספסלים, ספסלים, לא חצי עיגול. הוא אומר שלכתחילה ראוי לסדר בצורה של חצי עיגול. כיצד מלמדים? הרב יושב במדרש בראש, התלמידים לפניו מוקפים בעטרה כדי שכולם רואים את הרב ושומעים את דבריו. ולא יושב הרב על הכיסא ותלמידיו על הקרקע, אלא או הכל על הארץ והכל על הכיסאות. בראשונה, היה הרב יושב והתלמידים עומדים. כל השיעורים היו בעמידה. בגלל קוד הלימוד. היום, אני ראיתי גם החזון איש, היה לומד אפילו במיטה. בשכיבה. החזון איש היה לומד בשכיבה הרבה זמן. היה לו קשה. בשכיבה? בשכיבה, היה קשה ללמוד. אני נכנסתי גם כן לרב חיים גרינמן בבית, ראיתי אותו לומד בשכיבה. והוא היה מעומד? לא, הוא לא עומד, אתה כבר. אה, הוא עומד בשביל. או שעם חבותה, אפילו עם חבותה היה לו קשה לה... היה לו קשה, היה יכול להניע, אז היה קשה לו. פה כתוב, בראשונה היה הרב יושב ותלמידים עומדים, מקודם חורבן בית שני, נהגו הכל ללמד את התלמידים והם יושבים. חז"ל אומרים שירדה חולשה, אינני יודע אם חולשה פיזית או חולשה פסיכולוגית. לכן התירו לכולם לשבת. בכל זאת, אני ראיתי הפוך. בפונוביץ', כולם יושבים והרב עומד. וככה יותר שומעים את ההרצאות. גם המשגיח בשיחה היה בעמידה, גם השיעור הכללי בעמידה, השיעורים היו בעמידה. הציבור היה יושב. חלק היה עומד עם סטנדרים, אבל בדרך כלל היה מקומות ישיבה לכולם, והרב עומד. פה כתוב הפוך. כשכולם יושבים, גם הרב יושב וגם זה. האמת היא ככה, שהיום אנחנו, גינונים האלה בטלו, אלא אנחנו צריכים להיות פרקטיים. מה שיותר פרקטי זה מה שאנחנו עושים היום. כי אנחנו לא יכולים לכוון את הדברים כפי שהיו פעם, אלא אנחנו מכוונים את הדברים יותר בעניין הזה שאיך שהיא יצאת יותר תועלת. ואם היה מלמד על פי תורגמן, היום ראשי ישיבות, הסגנים, יש להם רמקולים. יש להם את הרמקול, הם מדברים עם הרמקול. פעם לא היה רמקול, אז מה היה? היה מתורגמן. מה זה תורגמן? אדם שיש לו צעיר עם קול חזק, שומע את הרב והוא חוזר על הדברים בקול רם שכולם ישמעו. המתרגם עומד בינו ובין התלמידים, והרב אומר למתרגם, והמתרגם משמע לכל התלמידים. כשהם שואלים, שואלים למתרגם, המתרגם הוא שואל הרב, הרב משיב למתרגם, המתרגם במישהו לשאלה שהיום, הנושא הזה לא שייך. ולא יגבה הרב כולו יותר מכל המתרגם, ולא יגבה יותר מכל הרב, שואל את הרב יותר מכל הרב. זה... טוב, אין המתורגמן רשאי לא לפחות ולא להוסיף ולא לשנות. מה שחסר לי כאן, שכחתי לדבר על דבר מאוד חשוב. אני בספרים מצטט גם גויים וחילונים, היה עליי ביקורת. למה אני מצטט כל מיני דברים? שאלתי את הרב אלישיב, אם מותר לי לצטט את כל הדברים הללו. אמר לי, אם זה מביא תועלת, כן. ויש מי שאומר, רב חי צריך להיות מושלם, אבל אם אני מצטט,
מאמרים שעוזרים להבין את היהדות, אז זה לא רב חיים מותר לנו. מותר לי להשתמש בספרות חילונית או גויית לחזק את היהדות, להביא ראיות משם, כי זה לא נקרא שאני לומד מהרב. ראיתי את זה בספר כבר כתוב ככה, וגם שאלתי את הרב אלישיב להלכה למעשה, כי היה ביקורת עליי. אני כתבתי כל מיני מיתנים, מה שמשלים לנו. אמר לי שאם אני, אם זה מנה, אני משפלה, זה מביא תועלת, כן. עכשיו ככה, כשחכם צריך להגיד, אתה אומר בשם החכם, מזכיר שמו של אבי החכם או רבו, הוא אומר ככה, אמר, כך אמר הרב הפלוני, אף על פי שלא הזכיר הרב שמו, שאסור לקרות לאבי רבו בשמו, הרב, שאומר למתורגמן בשם אבא שלו, הרב אומר בשם אבא שלו, הוא לא יכול להגיד את שם של אבא שלו, כי אסור להזכיר שם של אבא שלו, אז מה הוא עושה? הוא אומר בשם הרב, לא הזכיר, אבל המתורגמן, כיוון שזה לא אבא שלו, יכול להזכיר את שם הרב בעצמו. הרב שלומד ולא הבין לתלמידים, לא יכעס עליהם, ירגז. אלא חוזר ושונה הדבר כמה פעמים עד שלא ילמד הלכה. הגמרא יש סיפור שהפרידה לימד 400 פעם לתלמיד. חוזר ושואל אפילו כמה פעמים. בבית יוסף הציטוט הוא 100 פעמים. בלשון שלי, בטור, כתוב רק כמה פעמים. עד שבין עמק הלכה, וכן לא יאמר תמיד, הבנתי והוא לא הבין. אלא חוזר ושואל אפילו כמה פעמים. ויכעס עליו רבו ורגז. יאמר לו רבי, תורה היא, וללמוד אני צריך, דעתי קצרה. לא יהיה התלמיד בוש בחבריו שלמדו בפעם ראשונה או שנייה, והוא לא למד אפילו אחר כמה פעמים. שאם יש מדבר זה נמצא נכנס ויוצא לבית המדרש והוא לא למד כלום. לפיכך אמרו חכמים הראשונים, לא הרבה שם למד ולא הקפדן מלמד. אסור לאדם להתבייש לומר אני לא יודע, ולא הקפדן שאם הוא רואה ש... התלמיד השתדל ולא הצליח להבין, לא יקפיד עליו. באמת דברים אמורים בזמן שלא הבין התלמיד הדבר מפני עומקו, מפני דעתם שהיא קצרה, אבל אם נקרא לרב שמתפשבים בלבי תורה, מתפשבים עליהם. לפיכך לא הבינו, חייב לרגוז עליהם ולהחלימה בדברים, כדי לחדדם. עניין זה אמרו חכמים, זרוק מרה בתלמידים. לפיכך אין ראוי לרב לנהוג קלות ראש בפני התלמידים ולא לשחוק בפניהם ולא לאכול לשתות ממנו כדי שתהיה מתו מוטלת עליהם ויבטו ממנו. הרב צריך לשמור על דיסטנס, על מרחק מסוים. אף על פי שחשוב מאוד הארת פנים לאדם שיאיר פנים לתלמידים שלו, ככה לומדים יותר טוב ממנו כשמאיר פנים אליהם. אפילו חז"ל היו עושים מילתא דבקותא לפני השיעור, רק אחר כך היו לומדים במרירות מסוימת, כאילו הכוונה ברצינות, לא בלי קלות דעת, אלא מותר לרב, הוא אומר שלא רק מותר לרב, אלא חייב לרב. אם זה לא הולך, והיום, אולי צריך להזכיר מה שרב ישראל אומר, היום בעיקר זה לרומם את האדם, זה עיקר ההצלחה שלנו היום. להשיב רוח שפלים ורוח נתקעים, זה עיקר. כנראה פחות להשתמש בזרוק מרב התלמידים. היום, לפי רב ישראל, כנראה נצטרך לצמצם את הביטוי הזה. אני למדתי אצל ראש ישיבה גדול, אני לא למדתי ממנו ישירות, למדתי בישיבה שלו, היה ראש הכולל שלנו, הוא היה נוהג בצורה כזאת מאוד, זרוק מרב התלמידים, אבל בימינו לא משתמשים יותר בשיטה הזאת, היום השיטה שלנו זה יותר קירוב ולא מרב התלמידים. אני זוכר
זוכר, קרן גם נזקים. אמנם אלה שקיבלו את הדברים שלו עלו מאוד, מה שנזח בנו, חייב אותנו הרבה ועלינו, אבל היום זה כבר כנראה ידע שזה, כמו שרב ישראל אומר, כמה שיותר הדורות חלשים מבחינת אישיות, יותר צריך את הקירוב, יותר משהו את ההחלמה ואת הכעס עליהם, אלא צריך יותר את הקירוב, יותר מצליח.